עשינו פה, אתם רואים חלונות, הנה ככה פותחים וזזים זה ככה עד הסוף ופותחים ככה. איזה יפה, מגיע לכם. הנה יפה אצלנו. עכשיו אין רוח, אין הכל בסדר. תתחדשו, מגיע לכם. כן. הנה בבקשה. איזה יפה. ובאמת עשו יפה, עבודה יפה. נוף מדהים. כן, נוף, הכל בסדר. ככה, זה חברה ממש טובה, ועשים עבודה יפה וטובה. תתחדשו. כן, איך קוראים לכם, חברה שלכם? 4 עונות. 4 לענות. הנה, בבקשה. ככה, הכל בסדר. יפה.